בשבוע שעבר ציינו יהודים ופלסטינים במהלך סיור זיכרון 67 שנים לפרשת דיר יאסין. מה שנראה כאן כישיבה תמימה של תנועת חב"ד היה עד לשנת 48 אחד משני בתי הספר של הכפר הפלסטיני דיר יאסין, היום כפר שאול, שכונה ירושלמית. בדיר יאסין נטבחו על פי הערכות שונות בין 80 ל-110 תושבים, בהם נשים, ילדים ותינוקות, על ידי אנשי הלח"י והאצ"ל. על פי התיעוד ההיסטורי, ההגנה הייתה מודעת לעומד להתרחש ואפשרה את המעשה. عايشة رضوان صبحة رضوان محمد زهران فاطمة عيد ما شكرا بدير ياسين زي لوها مكريا يخيد زي لوها خريق بيوتر ولو ريشون ولو آخرون בספרו של סלמן נטור, הזיכרון שוחח איתי והסתלק, שהושק במהלך הסיור, מתוארים מקומות נוספים שגם בהם בוצע הטבח כגון רמלה ואלבון. הוא התמוטט על האדמה אל מול כל האנשים והחל לפרפר כמו ציפור גוססת. התקרב אליו הקצין כבן אקדח לראשו ורוקן לתוכו 5 או 6 כדורים. העיריות הפחידו את האנשים, דרשו מהם להרים ידיים, הפחד שבר את ליבם. העובדה שחבורה כל כך גדולה של לוחמים יהודים ב-48, 3 שנים אחרי השואה, יכלה בכזו קלות לעשות דה-הומניזציה לילדים, לנשים, לתינוקות, מעוררת בנו את הצורך להבין באיזו מהירות הדבר הזה יכול להתרחש וכמה קשה אחר כך לעקור את זה מקרבנו. ומי שרוצה שיהיה שיח ושיג על זכויות אדם וזכויות אזרח במזרח התיכון לא יכול להוציא לא את ישראל ולא את הציונות ולא את הממשלה הישראלית מרשימת הפושעים שמבצעים פשעים כנגד האנושות כמו אחרים באזור הזה, והדרך היחידה כנראה למנוע אסונות כאלה בעתיד היא להחזיר את ההומניזציה, להחזיר את האמון בכך שמי שעומד מולך הוא קודם כל בן אדם. אירוע השקת הספר, הזיכרון שוחח איתי והסתלק, התקיים בערב יום העצמאות במשרדי עמותת זוכרות בנוכחות המחבר סלמן נטור והמתרגם פרופסור יהודה שנהב שערבני.